לפני מספר חודשים פנתה אליי אימא חד-הורית שטענה שהבת שלה בזמן האחרון יוצאת יותר מדי בערבים, היא לא מוכנה לשתף איתה פעולה, היא מורדת, לא מקשיבה לה, והיא רוצה לדעת עם מי הילדה שלה נפגשת, מה היא עושה, לפעמים גם ב-2 בלילה היא חוזרת, אין לה ממש שליטה עליהם והיא לא ידעה למי לפנות. אף אחד לא עזר לה, ואני הצעתי לה באותו רגע לעשות עליה איזשהו מעקב קצר, ואז לעשות איזושהי חקירה שהיא קצת שונה. חקירה שבה אנחנו נחבר לה מישהי, שהמישהי הזאת גם תנסה להבין מה עובר לילדה בראש, תנסה להוציא ממנה מידע, ולראות באמת מה קורה עם הילדה הזאת. הכנו סיפור כיסוי טוב והצמדנו חוקרת שנראית די צעירה, וברגע שהבחורה שלנו יצאה, היא נאספה על ידי חברה שלה, השתיים הלכו והגיעו לאיזשהו יער באזור ירושלים. אחרי 20 דקות בערך שהם בתוך היער, החוקרת החליטה להיכנס פנימה ולראות מה הם עושות שם. היא ראתה את הרכב חונה בעומק היער, והשתיים מעשנות סיגריות רגילות, נקשה להם בחלון ודיברה איתם. התחילה לפתח איתם איזושהי שיחה, כמובן בסיפור כיסוי שהיא בודדה והיא עבודה, וככה התחברה אליהם ממש טוב. רבע שעה לאחר מכן הגיע עוד רכב ובו 2 גברים. הם יצאו מתוך הרכב והתחילו לדבר עם הבחורות, כי קבעו איתם מראש. החוקרת הבינה שמדובר כאן במקרה שהוא קצת קיצוני, מדובר ב2 גברים בני 35 ומעלה, שהם כמעט פי 2 מהגיל שלהם. 10 דקות בערך שהם נפגשים, הם התחילו לעשן גראס, כולם. כמובן שהכל תועד ודווח ישירות ללקוחה. אחרי בערך שהם יושבים שם שעה, שותים, צוחקים, מעשנים גראס, האלה מגיע. אחד הגברים הוציא מהכיס שלו שקית קטנה, ובה היה קוקאין. וכולם התחילו להסניף, כולל הילדה שאנחנו עוקבים אחריה, ואני מזכיר, היא רק בת 16. הכל תועד כמובן, נשלח חומר מיד ללקוחה. באותו רגע החלטנו שאנחנו לא ממשיכים את המעקב בצורה רגילה, אלא אנחנו פונים למשטרה שתבוא בצורה סמויה ותעצור את העניין הזה. אנחנו מקבלים דיווחים מהחוקרת שנמצאת שם. תוך 25 דקות הגיע 3 בלשים של המשטרה, הם היו לבושים באזרחי, כולם נעצרו, כולל הילדה שאחריה עקבנו. בחקירה המשטרתית עלה שהבחורה הכירה את השני המבוגרים רק לפני 1.5 שבוע בערך, ככה שהצלחנו לעצור את הקשר הזה ממש בהתחלה. האמא המשיכה את הטיפול עם הילדה מול הרווחה, ואפשר לומר שהחקירה הזאת הצילה לה את החיים.